אחד התחומים שאנחנו מאוד מתמודדים בתקופה הזאת, כמו שחזל כבר הבטיחו לנו, תכלה פרוטה מן הכיס. אמר לי ידי טוב, דייק בזה, תכלה פרוטה מן הכיס אבל לא מן היד. תמיד יהיה לאדם ביד מה שהוא צריך. הקושי של ההתמודדות עם הפרנסה הוא קושי מאוד מאוד גדול. אבל אנחנו צריכים להבין, אנחנו לא במהלך רגיל, אנחנו לא במציאות רגילה, אנחנו במציאות חדשה לגמרי, וצריך לכלכל מעשינו במשפט. זאת אומרת שאדם יראה, להתחיל לראות מה באמת אני צריך, מה באמת חשוב, ולראות איך אנחנו שורדים את התקופה הזאת. וצריך לדעת שאומנם זה קשה מאוד, הקושי בפרנסה זה דוח הגדול, זה קשה מאוד. חז"ל אומרים, אני חשוב כמת, חז"ל מלמדים אותנו עד כמה גדול צערו של האני, שבדע שזה צער מאוד גדול. אבל לצערנו הרב, התרבות המערבית היא כמעט כפתה עלינו מחשבה, תפיסת עולם של כל המרבה בדברים מיותרים, הרי זה משובח. זאת אומרת, לקנות דברים בלי שום טעם, בלי שום צורך. אחד מהחוויות התרבותיות, החווייתיות בחיים של האדם היה לעשות קניות בקניון, מי שיש לו יותר אפשרויות, לנסוע לחוץ לארץ, לנסוע לאמריקה, נעשה טיולים. כל זה היום זה שטויות, אבלים ודמיונות. אין חיות יותר. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תחפשו את החיות במותרות, אל תחפשו את זה בנסיעות ובבילויים, תחפשו את החיות איתי. להתקשר עם החיות של הקדוש ברוך הוא, עם השמחה, עם העושר, עם השלווה של עם הקדוש ברוך הוא, דבר אחד זה לוותר על הרבה מותרות, לראות מה אנחנו באמת צריכים, זה דבר אחד. דבר שני, כדי לקבל את החיות של התחברות עם הקדוש ברוך הוא, לאחוז הרבה בספר התהילים. ספר התהילים זה בעצם הנשמה של עם ישראל. דוד המלך שחיבר את התהילים, למעשה כל הנשמה של דוד, של משיח בן דוד, האור האלוקי של הנשמה של האדם היהודי נמצא בתוך התהילים, להתחבר איתו, לחיות עם הקדוש ברוך הוא, את החיים שלנו מתוך הספר התהילים. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.